שלום לכולם. פרשת השבוע, פרשת ויתחנן. אחד הנושאים המרכזיים בפרשה זה מעמד הר סיני, וישנו ציווי מפורש שלא לשכוח את מעמד הר סיני. אומר הפסוק, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך, והודעתם לבניך ולבני בניך. אסור לנו לשכוח את מעמד הר סיני. האדמו"ר הזקן כתב את הפסוק הזה ואת הבאים אחריו בין הפסוקים שיש שאומרים אותם בסוף התפילה בשש הזכירות שצריך לזכור. ממשיכה התורה ואומרת, מה אנחנו זוכרים? ותקרבון ותעמדון תחת ההר, וההר בוער באש עד לב השמיים, חושך, ענן וערפל. וידבר השם עליכם מתוך האש, כל דברים אתם שומעים, ותמונה אינכם רואים זולתי קול. מעמד הר סיני מעמד גדול, מעמד נשגב, יש קולות, ברקים, אש, ענן, אבל העיקר שומעים את קול השם, ורואים את הקדוש ברוך הוא. רואים אותו, אומרים חז"ל, באותו מעמד, בחזון הנבואי, כזקן ויושב בישיבה. ואת המעמד הזה, את קול השם, אסור לנו לשכוח. את השראת השכינה שהייתה אז, אסור לשכוח. איך זוכרים? על ידי המקדש. אומר הרמב"ן בפרשת תרומה שהקדוש ברוך הוא ממשיך את מעמד הר סיני כל הזמן דרך המקדש. אותו כבוד אלוקי, אותה שכינה ששורה במעמד הר סיני על העם כולו מופיעה וממשיכה לשרות במקדש על עם ישראל כשהוא מגיע למקדש. וככה אומר הרמב"ן, וסוד המשכן הוא, זה הסוד של המשכן, שיהיה הכבוד אשר שכן על הר סיני שוכן עליו בנסתר, וכמו שנאמר שם, וישכון כבוד השם על הר סיני. וכתיב בפרשת ויתחנן, הן הראנו השם אלוהינו את כבודו ואת גודלו. אנחנו פוגשים, כמו שפוגשים את הכבוד ואת הגודל האלוקי ואת הנוכחות האלוקית, פגשנו בהר סיני במעמד מתן תורה, אותו דבר אנחנו ממשיכים לפגוש את הכבוד האלוקי ואת הנוכחות האלוקית במקדש. וזה מה שאומר אברהם אבינו, אבי האומה, כשהוא מכריז בפרשת העקדה, במעמד העקדה, הוא אומר, השם ייראה. במקום הזה, במקום המקדש, השם ייראה. ונסיים בדברי הירושלמי, שמספר לנו על יונה הנביא, שכשהקדוש ברוך הוא אומר לו ללכת אל נינווה, העיר הגדולה, ולקרוא להם לחזור בתשובה, את הנבואה הזאת מקבל יונה הנביא איפה? כשהוא במקדש, בשמחת בית השואבה. אומר הירושלמי, למה קוראים לשמחה הגדולה בסוכות שמחת בית השואבה? כי משם שואבין רוח הקודש. המקדש, השמחה שבמקדש וקיום המצוות במקדש, כשבאים להיראות לפני השם במקדש, אנחנו באים להיראות, ואנחנו גם רואים את פני השם שבמקדש. שבת שלום.